יש איזו תקופה שדיברו פה ביידיש, המלצרים שיצרו לנו את הארץ הזאת דיברו ביידיש. מבחינתי את החלום האמיתי של הארץ הזאת, דיברו אותו ביידיש, לא דיברו אותו ביידיש, אבל פה יש את חנוך לוין, שמבחינתי הוא גם כן הביא איזושהי, כל הזמן הביא את אירופה הקלאסית באופן כזה או אחר, תוצרים של אירופה הקלאסית. חנוך לוין חי את חייו הקטנים בחוף פיירברג, בחוף של פולנים. והיה אינסטלטור שפתח לנו סתימות בצנרת של המלך. התודעה שלו הצמיחה והבשילה תורות רבות של סבל. החיים בשבילו הביאו קואליציה טבעית של חומרים מתכלים. כל הטקסטים שלו היו כתבי אישום, שזה תמיד התקיים בו רצון אנושי למות. נשמתו הייתה נשמה שמיועדת לאדם טוב. זאת אומרת, אני כשחקן שקורא, חנוך לוין מבחינתי, חנוך וניסים אלוני, הם היו האנשים הכי חשובים בעיניי בתרבות התיאטרונית, בכלל, בצורה של איך נכתבו מחזות בארץ ואיך הם נעשו, הם היו במאים, לא ראיתי שום הצגה בשום מקום בעולם, ראיתי המון הצגות, לא ראיתי שום הצגה עם איזו תפיסה ויזואלית כל כך מעניינת ועם איזה עושר תיאטרוני אמיתי. ניסים וחנוך זה שני אנשים שניסדו פה איזושהי צומת מאוד מרכזית, שאף אחד יכול לנסוע בה, אבל אף אחד לא ימציא צומת כזאת. וזה עוד לדעתי. כאן, עוד פעם, אלה, זה שאמרת קודם, המלצרים, אז זה מיידיש טוב. נמצא את זה, זאת אומרת, טוב היה למות בעד, זה מין חתיכת קיר זיכרון לאדמה. לאותם אנשים שבאמת הגישו לנו את הארץ הזאת. באו, את יודעת, בוחלטרניקים שדיברו פולנית ורוסית, עשו פה איזשהו ערבוב וניסו פה לייצר איזשהו ארץ. עכשיו, הכל הייתה בוחלטרים. קניש לכם, לא קניש לכם. עכשיו, אין לי, אני לא עושה את זה, זה נהדר. יש לנו ארץ בגלל זה. עזבי רגע את הציון. אז זה האנשים, הם נראים לי כמו דמויות בצ'רץ או צ'כו, בטלנובלות של צ'כו. והם מדברים את רידי שלא דיברו עברית. הם לא הבינו עברית. אז כתבתי פה טוב למות בעד, כמה טוב היה למות בעד הארץ הזאת, אבל האדמה הזאת נרגבה והתייתמה והפסיקה לנשום ונעתמה, לא משנה, איזה מה. אבל אלה באמת האנשים, הטבנקינים האלה, והכל מיני, איזה כמו לשנות עם בנקינים כאלה, אלה האנשים האלה. עכשיו, הם לא מדויקים, אבל יש פה פרזות ביידיש של טוב למות בעד ארצנו.